איזה מהר הם מגיבות, אני בכלל לא מפדל בהם. יולה, אני רוצה לתת לך, שומע? בסתר חולצה ותיתן אותה לחיים, תיתן מתנה. אני לא יכול לרכב איתו יותר אם הוא בא עם חולצה כתומה הזאת. אתה לא תאמין, שומע? חכה רגע. אפילו בבוקר שחיים בא, יוחנן אמר, אוי, החפרן הקמצן הזה. אחי, אתה יודע, לא נעים לי. אני רוצה שתקיים איתנו, יוחנן הביא פריסה כמו ל-20 אנשים, זה 500 דברים. אוכל של החתונה שלך באוטו. בסדר, אני יש לי בירות וזה. הוא לא רוצה ליד האוכל חינם הזה. בקיצור, תעבור. לא יודע, לכלוך, אני יודע מה זה. טוב, אתה מעכב אותי, ביי. אבל אני עכשיו, כל האלה שהתנסינו מעליהם, אמרתי לך, זה ש3 מותגים בארץ, אחי, גם אמרתי לך, אני אבדוק, יולן, אין בזה... אחי, עזוב את האסי וקרן וכל האלה שעובדים בספיישל לייט, או שאור בן חמו. תקשיב, לא, אני אגיד... כמעט ציין אותי עם הדקב הקודם. לא רק זה. עם המנוע שנדפק. יולן, בינינו, בסוף כל אופניים יש להם את הטוב ואת הרע. אני גם אמרתי, אני אתחיל להתמהמה, אני יודע מה יקרה. מחר אני כבר לא אקנה. ועכשיו, העליתי רכיבה אחת וזהו. אחי, וכך גם פותר מזה, מחר מחרתיים הולכים אחי למישהו... כל איזה ילד כתב בפרי רייד שהוא חטף לפני אנדורו מדל ארג'. לא, שמאל. ילד מדל ארג' וזה ילד בגודל, אז... שלחתי לו הודעה. אני צריך להוציא להמשך, כי מעיף אותה מסך. קיצור, אני אומר, קח כאלה, אתה תהנה.